נמצא איתנו, כמובן, משפחת ויינרוט, בניו, בנותיו, בניו, כלותיו, ג'יזל, אבי ומשפחתו. אז אני מקדם אתכם בברכה, ולצידם גם שופטים, עורכי דין בכירים, כבוד היועץ המשפטי לממשלה, שרת הפנים, שעוד מעט תצטרף אלינו, איילת שקד, חבריי מסגל הפקולטה למשפטים, ואני רוצה להזמין את בנו של יעקב, עורך דין דובי ויינרוט, שיאמר כמה מילים בשם המשפחה. אני רוצה ראשית כל להודות לכל הנוכחים, חלק אולי עוד לא הגיעו, אבל גם אם לא, אז נקדים בשמותם, לכבוד נשיא בית המשפט העליון בדימוס השופט אהרן ברק, לשופטת בית המשפט העליון בדימוס, הגברת עדנה ארבל, לכבוד שופט בית המשפט העליון בדימוס השופט יורם דנציגר, לכבוד שרת הפנים של ברגיה, הגברת איילת שקד, לדוקטור אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, פרופסור יובל אלבשן, דוקטור אלעד פינקלשטיין מהפקולטה למשפטים, הקריה האקדמית שלנו, פרופסור אביעד הכהן, שאני מחליף את המילים המדבקות, נשיא המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, פרופסור רון שפירא, נשיא המרכז האקדמי פרס, פרופסור ידידיה שטרן, נשיא המכון למדיניות העם היהודי, וחבר הכנסת משה ארבל. כמובן, להודות גם לעורכי הספר, בעיקר השופט דוקטור גרשון רוטרניק, שיש לי איתו היכרות עמוקה, כבר מהמשרד, בזמן המשרד, לדוקטור חיים זיכרמן, וכמובן יהודי היקר, פרופסור אברהם ויינרוט. אני מזכיר רק את שלושתם, משום שבאמת הייתי מעורב בכתיבת הספר ובדיוק לדעת מי עשה מה, למרות שאני רשאי אולי להשמיט פה חלק מהנוכחים, אני לא רשאי להשמיט אלה שעמלו וטרחו, אז אני מזכיר את השלושה העיקריים וכל הרגשה, כמובן אני מודה להם מאוד. מי שהכיר את אבי, ובוודאי אולי רוב הנוכחים פה, מכירים את אחד המשפטים הדי מפורסמים שלו באיזשהו רעיון, שהוא אמר אותו, הוא אמר כך: אני שייך לגזע הארור של הלא שייכים. אני נמצא בפינת שום מקום, אף מקום, בכל מקום. אם אתה מכיר את הכתיבה שכתבו פסיכולוגים על הצורך של אדם להיות שייך, אתה מבין איזה כאב זה להיות לא שייך. איזה מחיר, אני לא שייך. זה לא רק מעיק, זה כואב. אני לא שייך להוויה חילונית, אני לא שייך להוויה חרדית, ולא שייך לשום הוויה אחרת, וזה קשה. כל כך קשה שאין לך מושג. אבל אין לי ברירה, אני לא מוכן לוותר על אף אחת מאלף הנשמות שמתרוצצות בתוכי. הרשה לי אבי לחלוק שהוא שייך, לא שלא שייך לאף מגזר, אלא הוא שייך לכל המגזרים, שייך להוויה החילונית, שייך להוויה החרדית, ושייך כמעט לכל הוויה שאני מכיר. אחת מהסיבות שהמשפחה לא כתבה ספר לברות השנים שחלפו, וכן, שלוש שנים, מי היה מאמין? שחשנו שאולי כמעט זו משימה בלתי אפשרית לתאר אלף נשמות, כפי שאבי הגדיר. לא מוותר על אף אחת מאלף הנשמות שמתרוצצות בתוכו. אבל אז הופיע יום אחד דודי, פרופסור אבי ויינרוט, ביחד עם שותפים אחרים בכתיבת הספר, והפתיע אותו ממצירת מופת, לא פחות. קראתי בשקיקה, נהניתי מכל פיסה, אבל אני חייב לומר, הצלחתם אולי באופן מפליא ממש לתאר כ-300 נשמות, יש עדיין 700 חסרות. אבל אל יקל ביניכם הדבר, גבירותיי ורבותיי, גם נשמה אחת של אותו ענק קשה מאוד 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 לתיאור. אני זוכר שבאחת השיחות היותר אינטימיות עם אבא שלי, זכרונו לברכה, הוא אמר לי, דובי, תזכור, כי בסך כל הסופים, מה שישאר ממני זה כיתוב המצבה, יעקב ויינרוט. זה מה שישאר, זהו, ותו לא. אמרתי לו, ככה אתה אומר, הרי אתה תישאר בליבי, בליבות ילדיך, בליבות נכדיך. אז הוא אמר לי, כן, כמו שאמר אבי מלך, אם תשתור לי ולמי ולנכדי. אז אולי היד הנכד, אולי הדמים,
אחרי זה כבר, זה כיתוב על מצבה. גם זה כנראה לא נכון לדעתי, משום שכמובן יש את אפקט הפרפר, והתכונות הטובות שאבא המתיר ולימד את כולנו, יישארו לדורי דורות. אבל פה אני רק יכול לומר, וזה הישג ענק, שכבר אבא לא יישאר רק כיתוב על מצבה, יישאר ספר, ספר ענק, שילמדו ממנו לדורות. ועוד מדובר רבות על ידי שאר הדוברים. אני רוצה לומר משהו שמקשר אותי לאבא באופן מיוחד, ואני רוצה לקשר את זה למעשה בגמרא שמסופר על אמון בז המלך. הוא היה בנו של הלני המלכה, וכך נאמר, מעשה אמון בז המלך, שבזבז רצותיו ורצות אבותיו בשני בצורת. בזבז אותם. וחברו על אביו ובית אביו ואמרו לו, אבותיך גנזו צרות והוסיפו על של אבותם, ואתה מבזבזם. אמר להם, אבותיי גנזו למטה, ואני גנזתי למעלה. אבותיי גנזו במקום שהיד שולטת בו, ואני גנזתי במקום שאין היד שולטת בו. אבותיי גנזו דבר שאין עושה פירות, ואני גנזתי דבר שעושה פירות. אבותיי גנזו צרות ממון, ואני גנזתי אוצרות נפשות. אבותיי גנזו לאחרים, ואני גנזתי לעצמי. אבותיי גנזו לעולם הזה, ואני גנזתי לעולם הבא. ואבא, כן, אתה מזכיר לי מאוד את מול בז המלך. כי מי שהכיר את אבא, יודע שהוא בזבז המון המון מוצרותיו. הן מוצרותיו הכספיים, והן במשאביו הרוחניים, והיכולת שלו לתת לאנשים נחמה, ייצוג הולם ופורקן. זה לא סתם שאבא נזכר לדורות, הרבה עורכי דין, ליטיגטורים טובים מאוד, לא נזכרו כל כך לדורות כמו אבא, אבל אני חושב שכפי שלימדו אותנו משמע בפרקי אבות, כי בסופו של דבר מה שהולך עם הבן אדם זה תורתו ומעשיו הטובים. כשהיו מכנים את אבא בתארים, הוא היה זע באי נוחות. ואני יודע שאם היו שואלים אותו לכתוב עליו ספר ולתת לו כבוד שכזה, הוא היה מוכל על כבודו. אבל אני רוצה לומר, אבא, אתה רשאי למחול על כבודך, אבל אנחנו לא רשאים, כי אותנו לימדו שמלך שמרה על כבודו, אין כבודו מחול. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לברך את המלכה שאיתנו בין החיים, הלא זו אימי מורתי, אשר לולא היא, אבא לא היה מגיע להישגים שהגיע, ולולא היא, החיים שלנו כמשפחה היו שונים בתכלית. ומה נפלא שיש לנו אותך אימא, רובם המכריע של האנשים אומרים, אימא שלך זה מלאך. אני מסכים ולא מסכים, משום שמלאך יכול לבצע כידוע שליחות אחת, ואימא מבצעת אין סוף שליחויות, אם זה בהתנדבויות, אם זה בכך שמלאכת אותנו בשבת, עברנו עצה ותושייה לכל דבר ועניין, ואני רוצה לאחל לה מפה שנים ארוכות של עשייה ברוכה, המון נחת, לזכות ולשמח לשמחתנו, מתוך בריאות ואריכות ימים ושנים. אני רוצה לסיים בתודה לכולם, לכל הנוכחים, בתודה לאורחים, ולסיים בברכתו של משה רבנו שאמר על בניית המשכן, ויהינו עם השם אלוקינו עלינו. מי ייתן ויקיים בספר הנפלא הזה, מאמר כתוב, דברי פי חכמים חן. תודה רבה רבה לכולם.